שלום, נחזור לעכו עם שדרת האקליפטוסים המאוד מאוד ותיקה. דנה סיפרה לנו קודם שהבריטים התחילו לנטוע באזור עכו והם נטעו לאורך הכביש שיוצא מעכו צפונה לפני קרוב ל100 שנה, שדרה של עצי אקליפטוס משני צידי הדרך, ויש לנו היום כ-1800 מטר של עצי אקליפטוס מצומת שומרת שבצפון. ממשיכה הלאה, אנחנו יכולים לראות בגוגל ארת' את המבט מצומת שומרת בצד ימין של הצילום, את השדרה שהולכת לאורך הכביש, עוברת סמוך למושב בוסתן הגליל, ליד הגנים הבהאים, ונכנסת לתוך התחום המבונה של עכו, מגיעה בערך עד אזור צומת הכניסה למכללת הגליל המערבי. והשדרה הזאת אמורה להשתלב עכשיו עם פרויקט תחבורה ציבורית, פרויקט המטרונית של מטרופולין חיפה. פרויקט, מי שלא מכיר, מדובר על פרויקט של נתיבי תחבורה ציבורית ייעודיים עם העדפה בתנועה. כיום קיים עד הקצה הצפוני של הקריות, ובביצוע עכשיו מהקריות לעכו, חוצה את עכו ומגיע דרך השדרה שלנו, נוסע איתה צפונה ומגיע עד לאזור צומת שומרת. זו השדרה בצילום אוויר, בצד הימני, החלק הצפוני שלה, ניתן לראות את האקליפטוסים המאוד מאוד גדולים ויפים שמלווים את הדרך, ובצד השמאלי הקטע הדרומי, שדרה ממשיכה, קצת יותר דלילה, תכף נספר לה מי נפגעה, וממשיכה הלאה. ולאורך השדרה הזאת רוצים לתכנן נתיב של מטרונית, להוסיף 2 נתיבי נסיעה לתחבורה ציבורית, לצרף מדרכה להולכי רגל, רציפים, תחנות להעלאה והורדה של נוסעים, ושביל אופניים, וכמובן להשאיר את התנועה של כלי הרכב בכביש. פרויקט מאוד מאוד מורכב שלקחו על עצמם 2 אנשים מאוד מוכשרים, אדריכלית הנוף חגית יום טוביאן ממשרד טיבי אדריכלות ונוף, והאגרונום אמיר שטיין ממשרד חנוך בורגר שכבר הוזכר כאן היום. ובאמת משימה לא קלה שעמדו בה והציגו בשנת 2019 תכנון מאוד מאוד מרשים מבצע את הפרויקט הזה עם פגיעה מינימלית בשדרה ההיסטורית של העצים. אנחנו רואים כאן את התכנון, סקר העצים על גבי התכנון המפורט. למי שלא מכיר, עצים שמסומנים באדום הם עצים לשימור והעצים הצהובים הם לכריתה. אם טיפה נתקרב אנחנו יכולים לראות איך המדרכה ושביל האופניים עוקפים עצים קיימים. אנחנו כאן בצומת הכניסה לגנים הבהאים. אחד משני העצים שהשביל אופניים והמדרכה עושים סללומים סביבו זה עץ בקוטר של 2.30 מטר. באמת עצים מאוד מרשימים, נעשתה עבודה מאוד קפדנית. דוגמה נוספת מהצד הדרומי של הפרויקט, אנחנו רואים את שביל האופניים מתרחק מהכביש ומשאיר את המקום לעצים להישאר במקומם. כשכל הדבר הזה כמובן מלווה במפרטי שימור לעצים, עבודה אגרונומית מאוד מדויקת שבודקת כמה אנחנו צריכים לחפור ואיפה. זאת אומרת, בכביש צריך לחפור ולבסס מצע, האם במדרכה אפשר לחפור פחות, ובשביל האופניים תשתיות שהן יותר קלות, לא נוסעות אליהן משאיות כבדות, כמה אפשר לחפור, כמה אפשר לפגוע בשורשים של העצים. כל הדבר הזה הוא לא סתם סימון על זה, אלא באמת עבודה מוקפדת לראות מה ניתן לשמר ומה אי אפשר לשמר. ואנחנו מגיעים, אם אנחנו סופרים את האקליפטוסים, אנחנו מגיעים לכך שמתוך 278 אקליפטוסים סומנו 50 עצים לכריתה, כ-18%. אבל אם אנחנו מסתכלים על אקליפטוסים בערכיות גבוהה מאוד, האחוזים נשארים דומים. ואם אנחנו מסתכלים על אקליפטוסים לפי הקוטר, אז בקטרים גבוהים האחוז קצת עולה. הדירוג של הערכיות הוא לא בהכרח הולך יד ביד עם הקוטר, יכול להיות עץ ותיק שהמצב הבריאותי שלו בינוני וזה מוריד מהניקוד שלו. אבל שוב אנחנו מדברים על 50 עצים, סך הכל עצי אקליפטוס לכריתה.
מתוכם 22 או 28 עצים שהם מאוד מעניינים אותנו, כל אחד לפי איך שהוא סופר. כששאר העצים בשדרה, חלקם עצי שיטה מכחילה שהיום בכלל לא היינו סופרים אותם, עצי ברוש, עצים נוספים, בגדול אפשר להגיד שהעצים הנוספים שסומנו לכריתה או שבכלל יש שם לאורך התוואי הם בערכיות בדרך כלל בינונית, והעצי האקליפטוס כמו שראיתם קודם בתמונות הם עצים מרשימים ויפים וגדולים. עוד תמונות של ההדמיה, וזה המקום גם להגיד תודה לחגית ולאמיר על השימוש בחומרים ובהדמיות. הדמיה של הפרויקט מאזור צומת בוסתן הגליל צפונה ודרומה, איך אנחנו משלבים את כל התוכן הזה עם השדרה הקיימת. ואני קופץ קדימה לימינו לתמונות משלב הביצוע כבר של המדרכות באזור הדרומי של השדרה, איך המדרכה עוקפת את העצים, ואנחנו יכולים לראות גם את ההגנה על הגזעים של העצים מפגיעה של הציוד שמסתובב שם, ואפילו חרוב שנהנה מההגנה הזאת למרות שהוא לא אקליפטוס. ובאמת עבודה מרשימה ושמראה הנה אנחנו פוגעים בשדרה בצורה מוגבלת ומאפשרים את קיום המטרונית ויוצאים לדרך. אז עוד לא. קרו כמה דברים במקביל מאז 2019. קודם כל הפרויקט לא התקדם. משרד התחבורה נתן את הפרויקט לחברת יפה נוף ואז עצרו אותם מלבצע את הפרויקט מכל מיני סיבות. ובמקביל נעשתה שם עבודה על אותו תוואי של הקמת מובל ניקוז מאוד מאוד גדול ומרשים, שגם הוא פגע בעצים, גם שם נעשה עבודה, שם ידי דניאל מליח עבודה של מפרטי שימור לעצים, אבל נחרטו שם נדמה לי 17 אקליפטוסים, וזה עורר התנגדות ציבורית להמשך העבודות של המטרונית. עוד דבר שקרה במקביל זה שסמכויות פקיד היערות עברו מקרן קיימת למשרד החקלאות, כך שהפצצה הזאת נחתה על שולחני. בשנת 2021 הוגשה בקשה לרישיון כריתה על ידי חברת נתיבי ישראל, והבקשה כמו כל בקשות רישיון כריתה פתוחה לעיון הציבור ופתוחה להשגות, וצריך לקצר אז אני ארוץ קדימה. הוגשו עשרות השגות נגד הרישיון על ידי מגוון של גופים. מועצה אזורית מטה אשר שהחלק הצפוני של השדרה עובר בתחומה, החלק הדרומי רק הוא בעכו, הקרן הקיימת לישראל, החברה להגנת הטבע, מועצה לשימור אתרים, תושבים מכל האזור ועוד מגוון של גופים הגישו את הבקשות ואת ההשגות, והגשת ההשגות לוותה גם בקמפיין תקשורתי, בעיתונות מקומית, בעיתונות ארצית, בפנייה לחברי כנסת, אפילו במפגש שנערך בשטח שפקיד היערות הארצי ארז ערך בשטח כדי לדון בהשגות, אפילו הגיעו 2 חברי כנסת. ולאחר הדיון בהשגות ארז מחליט לבטל את כריתת האקליפטוסים ולעצור את הרישיון. ואני מצטט מהעמוד האחרון של ההחלטה שלו, של 16 העמודים, שבאמת בחנה בפירוט את כל השתלשלות העניינים התכנונית. ארז מדבר על כך שמדובר על עצי פאר שאין להם כל תחליף, ושמוטב יהיה לו תוכן תוכנית מסודרת אשר לוקחת בחשבון את מכלול העצים הקיימים ומחפשת חלופות נוספות שיאפשרו את השימור ההכרחי של שדרת עצים זו. לחברת נתיבי ישראל לשמחתנו החליטו לזרום עם ההחלטה ולא לנסות לתקוף אותה בבית משפט, ונעשה תכנון חדש, ובשנת 2021 הוגש סקר עצים מעודכן שכולל שימור של כל האקליפטוסים בשדרה. ואם אנחנו חוזרים לאותו צומת כניסה לבוסתן הגליל, אתם זוכרים שבחלק העליון של התמונה היו לנו עצים שסומנו בצהוב לכריתה, היום כל העצים לשימור, שהעצים הצהובים שאנחנו רואים בתסריט הם עצים שהם אינם אקליפטוסים. כל האקליפטוסים בשדרה סומנו לשימור. אני אראה לכם דוגמה נוספת מהחלק הדרומי של השדרה, דומה לדוגמאות שראינו קודם, שביל האופניים שמזגזג ועוקף את העצים,
תמונה שמופיעה בסיוטי הלילה של מתכנני תנועה. עבודה באמת מאוד מאוד מרשימה, אבל שיש לה מחיר. ברגע שאנחנו משמרים את כל העצים בשדרה, אנחנו צריכים לצמצם את התכולה של הכביש בעצם, ויש לנו עכשיו לא שני נתיבי תנועה של מטרונית ובצדם שני נתיבי תנועה של רכב ושביל אופניים ומדרכה, אלא אנחנו צריכים לצמצם את התנועה ולהגיע למצב שבו יש לנו פחות נתיבים וצריך לחלוק בנתיבים, ואנחנו מקבלים מוצר תנועתי שהוא פחות טוב. אנחנו שמחים שהעצים שומרו, שמענו כמה עצים חשובים בעכו, אנחנו יודעים כמה עצים חשובים בכלל, וזה. והשאלה לקראת סיום, ואני אעבור מהר, זה האם ניתן היה לעשות משהו אחר שיאפשר את הפתרון התחבורתי הטוב יותר עם שימור של העצים. ונעשו במהלך השנים לפני שהפרויקט הוצג ב-2019, אושרו במרחב הזה, נגעו בכביש הזה מספר של תוכניות מתאר, של טבעות. וחלקן אפילו ממש סימנו את העצים לשימור. אם אנחנו מדברים על התוכנית הזאת, למשל תוכנית רמז צפון, שקבעה בהוראות שלה שעצי האקליפטוסים הקיימים יישמרו וישולבו בפיתוח הנופי של הרחוב. האם הדרך הורחבה מספיק? כנראה שלא. תוכניות נוספות, תוכנית שכונת הכרם, שכונת המגדלים שממערב לאקליפטוסים, סימנה את העצים לשימור. תוכנית המתאר של עכו הגדירה את הרחוב הזה כרחוב אורכי משמעותי עבור העיר. תוכנית הגנים הבאים גם היא סימנה את הכביש בחלק ממנה. תוכנית מתאר של בוסתן הגליל סימנה את העצים לשימור. מישהו היה צריך לבוא באיזשהו שלב בכל התוכניות האלה ולהגיד, רבותיי, אם אנחנו רוצים שיהיה לנו כאן רחוב אורכי שיש בו תחבורה מספקת, בין אם זה נתיב תחבורה ציבורית, בין אם זה עוד נתיבים להרבה מכוניות, כל אחד לפי אהבתו והעדפותיו, ואנחנו גם מבינים שיש בו שדרת עצים, אנחנו צריכים להרחיב את זכות הדרך. וזה, אני מסיים, ואני אומר, אמרו כאן קודם מספר רב של פעמים שצריך להסתכל על העצים בשלב הראשון של הפרויקט. אני אומר, יש מקרים שאין מנוס לדעתי מלתכנן, מלהרחיב את זכות הדרך במקומות שהדבר כמובן ניתן, אבל פה אנחנו יכולים לראות שכל הצד המזרחי של הדרך הוא עדיין לא מבונה, גם אם הוא מתוכנן הוא עדיין לא מבונה, אז יכול להיות שהיה אפשר. צריך לראות איפה אפשר לעשות את העבודה בצורה כזאת, שהעצים היפים האלה ימשיכו ללוות אותנו וישמרו לעתיד. תודה.